איש הג'רח לבילין תשוחרר פלסטין. איש הג'רח לבילין תשוחרר פלסטין. איש הג'רח לבילין הורה הורה פלסטין. איש הג'רח לבילין הורה הורה פלסטין. לא תוכלו להעמיד התנגדות עממית. לא תוכלו להעמיד התנגדות עממית. אנחנו שוחררנו תחת מגבלה מרכזית והיא ריחוק מהשכונה, ריחוק של שבוע ויומיים. עקרונית, כשקיבלנו את הצו הרחקה הזאת, מישהו אמר שזה לא צו הרחקה, זה צו הרחבה. זה הרחבה של המאבק מעבר לרק שייך ג'רח, אנחנו לא יכולים להיות שם, אין בעיה, אנחנו נהיה כאן, אנחנו נהיה בהפגנה בחיפה. תל אביב הוא בחיפה, מסורים לאפליה! תל אביב הוא בחיפה, מסורים לאפליה! שייך ג'רח על ייאוש, עוד נגמורים הכיבוש! חלק מהרעיון של ההפגנה הזו היא לעורר לפעולה אנשים פה בתל אביב, בבתי הקפה הסמוכים. לא שיש משהו רע בלשבת בבית קפה, אבל חשוב להדגיש שבחברה הישראלית של היום אנחנו רואים רוחות אנטי-דמוקרטיות, אנטי-ליברליות שמחרסמות בחברה שלנו, ועל כך פשוט אי אפשר לשתוק. ואני באופן אישי קוראת לכל יושבי בתי הקפה לצאת ולהפגין ולהיאבק חזק, חזק ככל האפשר, כי החברה שלנו פשוט לא יכולה להתקיים כפי שהיא. לא תוכלו להעמיד התנגדות עממית. הסוגיה של ירושלים וההתנחלויות שנבנות שם זה סיכון של כל תהליך מדיני. כלומר, זה משהו שמשפיע גם על תל אביב ואותה מידה כמו על כל עיר אחרת, ולכן אנחנו מביאים את זה גם לירושלים, לתל אביב, ומקווים שהחבר'ה כאן בבתי קפה גם ישמעו על מה מדובר, יתחילו קצת להתעניין, להבין מה זה שייך ג'רח ולהבין שזה לא דבר כל כך רחוק. לכם שום בושה, אין קדושה ואין בושה, אין לכם שום בושה, אין בושה. ההרחקה הזאת, כמו כל הניסיון של המשטרה לדכא את המאבק, בעצם באיזשהו מקום גם עוזרת לנו. כל המעצרים שהיו עד עכשיו הביאו יותר אנשים לשם, הצווי ההרחקה האלה גורמים לכך שיהיו יותר מפגנות מסביב בכל המדינה. בסופו של דבר, כל ניסיון לדכא את המאבק הזה רק מצמיח אותו עוד יותר. שבוע הבא כרגיל בשעה 16:00, כל מי שלא מורחק ניפגש בירושלים.